שלום וברכה לכולם. סיפור מדהים איך גוי התגייר וזכה להיות המתרגם של התורה הקדושה שלנו. אנחנו מכירים את זה בשם תרגום אונקולוס, סיפור מדהים ביותר. שמו האמיתי של אונקולוס היה, לפני שהוא התגייר, אקילס, וזה היה בזמן דור התנאים. להזכירכם, בזמנו היהודים היו תחת שלטונו של הקיסר אדריאנוס והם סבלו מאוד. הדוד של אונקולוס היה אותו איש אכזר אדריאנוס הקיסר, ואונקולוס היה בן אחותו של אדריאנוס הקיסר. אונקולוס היה איש מלומד, הוא היה איש חכם שידע את כל המדעים של רומי ויוון. באיזשהו שלב הוא רצה להתגייר, אבל לפני שהוא התגייר, תראו מה הוא עשה, זה מובא במסכת גיטין נון וו עמוד ב'. לפני שהוא התגייר, הוא רצה לבדוק אם כדאי להתגייר. אז הוא העלה באוב את הרוחות של טיטוס, בלעם וישו ימח שמו. אז קודם הוא העלה באוב את טיטוס, את זה שהחריב את בית המקדש, ושאל אותו, מי חשוב בעולם למעלה איפה שאתה נמצא? ענה לו טיטוס, ישראל, עם ישראל. אחר מכן שאל אותו, האם כדאי להידבק בהם? ענה לו, יש להם הרבה מצוות ויהיה קשה לך לקיים אותם. שאל אותו אונקולוס, איזה עונש קיבלת על זה ששרפת את בית המקדש שלהם? איפה אתה נמצא? ענה לו, כל יום שורפים אותי ואוספים את האפר שלי, מפזרים אותו ושוב זה חוזר על עצמו כל יום. אחר מכן אונקולוס העלה את בלעם באוב ושאל אותו את אותם שאלות. ענה לו בלעם, עם ישראל הכי חשוב, והעונש של בלעם זה היה שכבת זרע רותחת שמבשלים אותו בפנים. הוא נמצא בשכבת זרע רותחת שמבשלים אותו בפנים, משום שחטא בזנות וגרם לישראל לזנות. אחר מכן, אונקולוס העלה באוב את ישו הנוצרי, ימח שמו וזכרו, ושאל אותו את אותם שאלות. אותו האיש השיב לו, שעם ישראל הכי חשוב, ואמר לו שהוא נמצא במקום של צועה רותחת כעונש, על זה שהוא הלעיג על דברי חכמים. אז איך אונקולוס בא להתגייר? אונקולוס למד עברית. איך הוא למד עברית? יום אחד אבא שלו קנה בתור עבד יהודי. היה מלחמה, הרי הרומאים החריבו את בית המקדש. אז היה מלחמה בין היהודים לרומאים, אז אבא שלו קנה עבד יהודי והביא אותו הביתה. וממנו הוא למד את העברית, את שפת העברית. אביו של אונקולוס היה עשיר ותמיד היה נוסע לטיולים לכל מיני מקומות. אז כל פעם שהוא היה נוסע הוא היה לוקח אותו את אונקולוס. ושם, בכל מקום שהוא הלך, הוא היה לו הזדמנות תמיד לדבר עם כל מיני רבנים ולשאול שאלות על היהדות. יום אחד ביקש אונקולוס רשות מהקיסר אדריאנוס, דודו, לנסוע, ללכת למקום אחר בעולם לנסות את מזלו. אמר לו הקיסר, מה אתה מחפש? איפה אתה רוצה לעבוד? אני יכול לתת לך את כל הכסף בעולם שאתה צריך, אתה לא צריך לעבוד. אמר לו אונקולוס, אני מעדיף לנסות את מזלי לבד. אז הקיסר נתן לו עצה בביזנס, הוא אמר לו, תשמע, אם אתה הולך לחפש עבודה, תמיד תחפש סחורה שיצאה מהאופנה, שהיא לא באופנה, שאף אחד בעולם לא מתעניין בה. אז תקנה אותה בזול, תחכה שהמחירים יעלו שוב, ותמכור את הסחורה במחיר גבוה. וכך הוא שלח אותו לשלום. כמובן, אונקולוס נסע למדינה של היהודים, ונכנס לעיר יבנה, ושם הוא למד מרבי יהושע בן חנניה, רבן גמליאל ורבי עקיבא, ואחר מכן גם מרבי אליעזר בן הורקנוס. הוא התגייר ועשה ברית מילה. הוא ראה שהיהודים זה האמת. הוא שקד המון בתורה. הוא אהב ללמוד תורה, הוא היה לומד יומם ולילה עד שהוא נהיה בקי בכל התורה. ואחר כמה זמן הוא פשוט כתב תרגום לתורה בארמית, כי זה השפה שרוב היהודים דיברו בזמנו. הוא השתמש בפירושים המסורתיים של מוריו, רבי אליעזר ורבי יהושע, לתרגם את משמעות המילים של התורה. אומרים שהוא היה נשמה מאוד גבוהה, וברוח קדשו כתב את התרגום. מרוב שהוא למד כל היום תורה, הוא נהיה רזה מאוד. יום אחד הוא חזר לרומא, לדודו אדריאנוס הקיסר, ושדודו ראה אותו, הוא נבהל, אמר לו, מה קרה לך? איך נהיית כל כך רזה וכזה מקופף? באיזה עסק אתה עוסק? מה אתה עושה? ענה לו אונקולוס ואמר לו שהוא התגייר ומל את עצמו ושהוא נהיה יהודי. עכשיו זה ידוע שאדריאנוס היה שונא יהודים. אז אמר לו, איך עשית דבר כזה? מה זה הדבר הזה? ענה לו אונקולוס שהוא לקח את העצה שהוא נתן לו ועשה בדיוק ככה.
אמר לו, אמרת לי לבחור סחורה שהיא לא באופנה. אז הסתכלתי על כל הדתות בעולם, ולא מצאתי דת אחת בעולם שיותר שונאים מאשר הדת של היהודים. היא לא באופנה. היא לא באופנה היום, אבל יום אחד הם יתנסו ויהיו מעל העולם כולו. אז בחרתי להיות יהודי. וככה חזר אונקולוס ליהודה והמשיך ללמוד תורה עם התנאים. עבר מעט זמן, מאותו זמן, והקיסר הרומאי אנדריאנוס נהיה האויב הכי גדול של היהודים. לא אכפת לו שאונקולוס היה גם כן יהודי. אז הוא מינה מושל חדש בארץ יהודה, הוא מינה את טורנוס רופוס הרשע, והתחיל להטיל גזרות קשות על כל היהודים. זאת אומרת, אסור לעשות ברית מילה, אסור לשמור שבת, וכן על זה הדרך. יום אחד הגיעו החיילים של טורנוס רופוס בלילה לבית של אונקולוס ועצרו אותו. והוא התחיל לספר לחיילים שעצרו אותו על אלוקים, וחדות שלו הקיסר רוצה להניש אותו בגלל שהוא התגייר, וכמה טוב להיות יהודי, ואמר להם שתדעו לכם, כי מוות ליהודי אינו סוף קיומו. השם הבטיח לנו חיים טובים ויפים יותר בעולם הבא. שם אנחנו ניכנס לארמון הקודש של השם יתברך, ויהיה לנו עושר נצחי. הוא סיפר להם עוד כמה דברים, עד שהם החיילים בעצמם רצו גם כן את העושר הזה, אז הוא אמר להם, אתם חייבים להתגייר, ולעשות ברית מילה, וללמוד, ולהישאר כאן איתי ללמוד תורה. וכך היה. כל החיילים שבאו להרוג אותו, נשארו איתו, התגיירו, ועשו ברית מילה. כששמע את זה הקיסר, דודו של אונקולוס, הוא רתח עוד יותר. שוב פעם הוא שלח משלחת של חיילים להרוג את אונקולוס. ושוב החיילים באו בלילה בשקל ותפסו אותו. והוא לא עשה בעיות, הוא הסכים ללכת איתם. לפני שהוא עזב את ביתו, הוא נשק את המזוזה וחייך. החיילים השתוממו ושאלו אותו לפשר הדבר, מה זה הנייר הזה שדבוק על הדלת? שאלו אותו. אז הוא התחיל להסביר להם מה זה מזוזה, מה זה ליהודי, ואיך המזוזה שומרת את היהודי. אבל זה לא המזוזה ששומרת את היהודי, אלא זה הקדוש ברוך הוא ששומר את היהודי, ושהשם ציווה על כל יהודי לשים מזוזה בביתו, והוא סך הכל שם מזוזה בביתו כי הוא נהיה יהודי. ועל זה הוא מקבל שמירה בעולם הזה ובעולם הבא. אז כל החיילים התפלו, הוסיפו לשאול אותו עוד כמה דברים. בקיצור, גם החיילים האלו היו מוקסמים מדבריו. אמרו לו, אנחנו גם רוצים שתלמד אותנו ותדריך אותנו מה זה להיות יהודי, כדי שגם לנו יהיה חלק בחיי הנצח והעולם הבא, אשר השם מבטיח למי ששומר ומקיים את מצוותיו. וכך היה, הקצין וכל החיילים עשו ברית מילה והתגיירו ונהיו יהודים. כששמע זאת הקיסר דודו, אז מאותו יום הוא עזב אותו, את אונקולוס, ולא הוסיף לרדוף אותו יותר. תקשיבו טוב, זה סיפור אמיתי. והיום יש לנו את תרגום אונקולוס על התורה מגוי שהתגייר. תבינו שזה גוי שהבין את האמת של השם יתברך, גוי. לסיום תדעו לכם, לעתיד לבוא, כל העמים יכירו וידעו על השם יתברך ואת תורתו הקדושה. וגם עם ישראל יתעלה ויתעלה יותר, ולא יהיה להם יותר אפשרות להתגייר. זאת אומרת, מי שירצה להתגייר, כבר לא יהיה לו אפשרות להתגייר בעתיד, כי אין מקבלים גרים לימות המשיח. ברגע שהמשיח יגיע, נסגרים כל הדלתות. מי שזכה, זכה. זה כולל את כל אומות העולם, וזה כולל גם יהודים שלא שומרים מצוות. תדעו לכם עוד דבר. אונקולוס הגר היה עיבור של אליפז. הרמ"א מפנו אמר שאונקולוס הגר היה עיבור של אליפז. בספר חסד לאברהם נער מם דלת מובה, שיש למעלה היכל אחד שקוראים לו היכל לבנת הספיר. היכל לבנת הספיר. ויש לו פתח בתוך ההיכל הזה, שמשם מי שנמצא בהיכל, שזה נמצא בגן עדן, ההיכל הזה נמצא בגן עדן, אבל יש לו פתח, שמשם אפשר להסתכל למטה לכיוון של גיהנום, ואפשר לראות כל מי שנידון בגיהנום. וכל הגרים נמצאים בהיכל הזה לבנת הספיר. ומראים לכל הגרים שמה, דרך הפתח הזה של ההיכל הזה, שאמרתי לכם שמקוון לגיהנום,
אז מראים לכל הגרים שנמצאים שם בגן עדן, איך דנים את כל רשעי אומות העולם, ואיך מורידים אותם לגיהנום. והם הגרים שנמצאים שם בהיכל הזה, כל הזמן שמחים ומודים להשם שהם ניצלו מהדין של גיהנום. כי הם התגיירו. ותקשיבו טוב, מי שממונה על ההיכל הזה, זה אונקולוס הגר. הוא הראש של הכל בהיכל הזה. תבינו על מה מדובר כאן. גוי. גוי שזכה גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. ולא רק שהוא זכה בעולם הזה ובעולם הבא, הוא זכה שכל היהודים לומדים תורה עם תרגום אונקולוס. שנזכה גם אנחנו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.